אחד הניסיונות הגדולים שלנו בחיים זה העניין של הדיבור. הדיבור זה הדבר שמאפיין את האדם. בזה מותר האדם מן הבהמה עין, לבד הדיבור. הנשמה התאורה שנתן לנו, משם נמשך כוח הדיבור לאדם. וצריך לדעת שהדיבור הוא דבר גבוה מאוד מאוד. האדם יכול לפעול דברים מופלאים, כמו שאנחנו יודעים סיפורים על צדיקים, שעל ידי דיבור אחד של תפילה או דבר תורה או דבר של חיזוק, היו יכולים להפוך עולמות לטובה. אבל היצר הרע רוצה להתלבש על הדיבור. ומה ההתלבשות שלו? בשתי בחינות, בשלוש בחינות עיקריות הוא מתלבש. דבר אחד, דיבורים של שטות והבל. סתם לדבר, סתם לדבר. אדם צריך לשים לב, לא להיגרר לשיחות, אין בהם אולי דבר אסור, אבל זה דיבורים שאין בהם שום טעם. אפשר לדבר קצת על פוליטיקה, 5 דקות, 10 דקות ביום, בסדר, מי שצריך שידבר. אבל שעות על גבי שעות, לדבר על כל מיני דמיונות של כל מיני אנשים וכן הלאה. ניסיון יותר קשה זה השקר. הכתוב בספרים הקדושים שאדם משתדל מאוד, משתדל, זה עבודה, משתדל לדבר אמת, זה מקדש את הדיבור. והדבר החשוב ביותר זה להשתדל מאוד למסור את הנפש, לא לדבר לשון הרע, לא לדבר על אף אדם דברים שליליים, דברים רעים. לפעמים, אומנם יש הכרח, אם זה יכול חס ושלום, מניעת הדיבור לעשות נזק, צריך לדבר. אבל רוב הדיבורים שאנחנו מדברים על בני אדם, דברים לא טובים, הם דברים מיותרים והם בגדר של לשון הרע. האדם זוכה לברכה מאוד מאוד גדולה על ידי שהוא משתדל ומקפיד לא לדבר דברים לא טובים על אנשים אחרים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.